ברוך השם יקום דמם. אנחנו קוראים השבוע בפרשה שאברהם אבינו בונה מזבחות. מדרש אומר בפרשת בלק שאברהם אבינו בנה ארבע מזבחות הוא בנה. אז זה צריך להיות שלושה שבוע בפרשה ושבוע הבא המזבח שהוא בנה בהר המוריה. אבל יש מקום אחד שלא מוזכר בניית מזבח. בברית בין הבתרים מוזכר שקדוש ברוך הוא אומר לו, קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת ועין משולש ותור וגוזל. ושם לא מוזכר, בברית בין הבתרים לא מוזכר הנושא של בניית מזבח. באמת, אם נלך לפי החשבון של רש"י, שהוא מביא את זה, המדרש כבר מקדים לו, בפרשת בו, ש-430 שנה מתחילים ברית בין הבתרים, אז ברור שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל עוד קודם, לא שייך כל כך בניית מזבח. אבל אם נלך גם עם הסדר של המקרא, בכל אופן, יש לנו פה איזה בעיה, למה לא מוזכר פה בניית מזבח? יש גמרא מאוד מעניינת, מסכת מגילה. הגמרא אומרת שיש הלכה, שהזכרנו את זה מקודם, שבמעמדות קוראים במעשה בראשית. אנשי מעמד קוראים כל יום במעשה בראשית. שואלת הגמרא, למה באנשי מעמד קוראים מעשה בראשית? אומרת הגמרא, שיחלי מעמדות לא נתקיימו שמיים וארץ. אם לולא אנשי מעמד, כל העולם נחרב. אין קיום לעולם הזה. ושואלת הגמרא, מאיפה יודעים? מביאים פסוק מפרשת השבוע, אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, במה אדע כי יירשנה. מאיפה אני יודע שאני יירש את ארץ ישראל? אומר לו הקדוש ברוך הוא, קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת ועין משולש ותור וגוזל. כל מיני סדרי קורבנות. אני אסתכל ברש"י בפרשה ובעוד מפרשים מה מרמז כל אחד מהם. אומר לו אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, תינך בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שאין בית המקדש קיים, איזה זכות באת עליהם? כלומר, יש פה ירושת הארץ והזכות היא בזכות בית המקדש. שואל אברהם אבינו, בלי בית המקדש מה יהיה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדרי מעמדות. איפה מרומז שתיקנתי להם סדרי מעמדות? אני חושב, זה מרומז בפרשה. כשלא מוזכר פה המזבח, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תכין בהמות, תכין את עצמך לבית המקדש, הזכות הזאת היא הירושה. אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, כבר זכינו 71 שנים אנחנו נמצאים פה בארץ. צריך לדעת שהגמרא אומרת שכל הזכות שלנו בארץ ישראל היא בזכות קצת אנשים, שמתקנים להם סדרי מעמדות, בזכות קצת אנשים שמתכוננים לבית המקדש. קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת ועין משולש. אנחנו, הכל הנושא הוא שאנחנו מתכוננים לבית המקדש, ההכנות שלנו כל הזמן לבית המקדש, ובזכות זה כביכול כאילו יש פה בית המקדש. באמת כל הזכות הרוחנית של עם ישראל, כל ההצלחה שלנו תלויה בהשראת השכינה שנמצאת במקדש. אבל יש פה בגמרא מרומז עוד דבר אחד, וזה אני רוצה להגיד לכבוד חתני הבר מצווה שבאו לפה. יש פה בגמרא מרומז דבר מאוד מעניין. קוראים אבל במעשה בראשית, לא קוראים פה בפרשת ירושת הארץ. קוראים פה במעשה בראשית. איזה זכות יש לנו? אנחנו, כל העולם תלוי באנשי מעמד. כלומר, לא רק הזכות שלנו בארץ ישראל, אלא חלי עגלה משולשת, זה קשור גם לקיום העולם. שמעתי ביום חמישי בערב, הייתי בבר מצווה, היה שם הרב שמואל אליהו, והוא אמר שכל יום, לא כל יום, כמעט כל יום, אנחנו מזכירים את זה שכל העולם תלוי בלימוד התורה שלנו. איך מזכירים את זה? ככה שאל, וכולם שם מחפשו מקורות. הוא אומר, אנחנו אומרים אחרי קריאת התורה, וחיי עולם נטע בתוכנו. כלומר, חלק מברכת התורה זה שכל העולם תלוי בנו. כשאנחנו עוסקים במעשי בראשית, אנחנו לא רק מקיימים את הזכות שלנו בארץ, אנחנו מקיימים את הזכות של כל העולם לחיות. חיי עולם נטע בתוכנו. כל הבריאה תלויה בקבלת התורה של עם ישראל. באים פה נערי בר מצווה, לפה, למקום השראת השכינה, למקום הקורבנות, באים לקיים עול תורה ומצוות.
באים לקבל על עצמם. השוכן במקדש יברך בני הבר מצווה שבאמת יצליחו לקיים את התורה, את המצוות, בעירת שמיים, באושר ובשמחה, ותמיד יהיה, קבלת המצוות תמיד יהיה בצורה של שמחה ואושר, יחד עם כל עם ישראל, שכל העולים להר הבית יזכו באמת לעלות ולהתעלות, ולקיים את כל העולם בעלייתנו, בעבודתנו ובהכנתנו למקדש. אמן.